תמר, אני אומר לך, ראיתי את הקורקינט שלך בבית שלו. אמרת שראית גלגל. והגלגל הזה מחובר למשהו, לא? אתה בכלל היית אמור להיכנס לשם. הוא הזמין אותי. וסיפר לי על מנגויים. אני מבקש משמוליק שידבר איתו. ממש לא. אנחנו צריכים להיכנס לקחת אותו. פרוץ לבית שלו? כדי לקחת משהו שהוא לקח לך, אם לא תדאג לעצמך, מי ידאג לך? אתה השתגעת לגמרי. אנחנו לא פורצים לבית של בן אדם מבוגר. זה נכון, יש דבר כזה, אבי איניש דינא לנפשי. אבי דין נשמע? לא חשוב, אבל זה לא שאין חוקים יותר. חוץ מזה, אתה אמרת שראית אולי קצה של גלגל. לא רק זה. אל תתחיל שוב עם הסיפורים האלה, על זה שמימון מצית כאן את השדות, בסדר? אתה יודע מה? אני אוכיח לך שהקורקינט שם. תביא את הטלפון. איך תוכיח? תביא את הטלפון. תביא. ניטור כלי. בבקשה. איך? זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. חברים, עבודה טובה. לגמרי יש לכם את זה. תודה. כיף. מי שומר היום? אני. כאילו, אם זה בסדר מבחינת כולם, לא יודע, לא חייב. לך תשמור בכיף שלך, פיתגורס. יותם. יותם. סגור. אז אריק ייקח אותך. משמרת שנייה יבואו חבר'ה מהמושב. אתם מצטרפים לשיעור? האמת, אני צריך קצת להתאוורר. כן, גם אני. מה עם השיעור? אם זה בסדר איתך, אני מקסימום מנסה להשלים איתך אחר כך, או... נשלים אחרי זה. יאללה. המתנדבים שלנו לא הגיעו היום? נוותר להם הפעם. רק הפעם. רק הפעם. טוב, אז בפעם האחרונה הזכרנו בקצרה איזה כלל מאוד מעניין ומפתיע. דאביד איניש דינא לנפשי, זאת אומרת שאדם עושה דין לעצמו. תראו, כשיש לאנשים איזו בעיה כלשהי, ברור לנו שבכדי לפתור אותה, זה לא רצוי לעשות את זה בשיטה של המערב הפרוע. דרך המלך היא שאנשים ילכו לנסות לפתור את הבעיה בצורה מכובדת, ועל פי הדין ילכו לבית הדין. נכון, אבל לא תמיד זה אפשרי. למשל, כמו המקרה שהרב הביא בשיעור הקודם. אם מישהו חוסם אותי בבוקר ואני בדרך לעבודה, אני לא באמת יכול ללכת, לקרוא לבית דין, להתחיל... היום העבודה שלי ילך לעזאזל. שמע, המטעים האלה, שנייה אתה הולך פה לאיבוד. ברור. טוב, אתה מצאת משהו? כן, מצאתי פה איזה פח מתכת. אני עושה קצת עשן, אני מתקשר אל מנו עם מחסוי, מצאתי את המספר שלו ב-144. הוא יוצא, אתה נכנס, ניתן לך מספיק זמן. מה? אני מקווה שאנחנו לא עושים טעות, זה הכל. אתה אמרת בעצמך, עושה אדם דין לעצמו. חוץ מזה, קלטת בן אדם. בחיים לא יחזיר לך את הקורקינט. זה נכון. אז יאללה, אני עושה את העשן, תהיה מוכן. טוב. יש לנו איזה סיפור בגמרא. בואו נסתכל, משהו שיסביר לנו על מה מדובר פה. דאו גרגותא דביתרי, דכל יומא, הווה דלי אחד מן היו. יש לנו מקרה של באר אחת משותפת לשני אנשים.
ולכל אחד יש את הזכות לשאוב ביום שלו מאותה באר. את אחד, כדלי ביום הדלה דילי, אמר לי יום הדידיו. ולא אשכח בה. מה קרה? בא אחד, ביום שזה לא היום שלו, לשאוב מהבאר. כשהגיע השני, הוא ראה אותו שואב, אומר לו, סליחה, זה היום שלי, אתה לוקח את המים שלי. אתם צריכים להבין שזה לא כמו בימים שלנו, שיש ברזים בבתים, הכל מסודר. מה קרה אחרי זה? לא אשגח בה. לא הסתכל עליו, לא ראה אותו, איך אומרים? לא סופר אותו ממטר. שקל פנדה דמרא מחיה. הוא בא ולקח את המעדר והיכה אותו על ראשו. הלו, יש שריפה במטע שלך. כשרב נחמן נשאל מה הדין, הוא אמר, שימו לב, 100 פנדה בפנדה למחיה. כלומר, אם הוא היה מכיר אותו 100 פעמים, זה היה בסדר. למה? הרי הוא גוזל לו את המים שלו. ממשיך רב נחמן ואומר, אפילו למאן דאמר, לא אביד אינש דינא לנפשי, במקום פסיידא, אביד דינא לנפשי. מה זאת אומרת? כלומר, יש מחלוקת, אם מותר לאדם לעשות דין לעצמו, כאשר לא ייגרם לו הפסד, אם הוא יפנה לבית הדין. אם הוא לא היה עוצר את אותו אחד ששאב את המים, והוא היה הולך לבית הדין, והיה מבקש מבית הדין שיעצרו את אותו אחד, שלא ימשיך לשאוב, מה היה קורה בינתיים? לא היה נשאר לו מים. לא היה נשאר לו מים עד שהם הגיע. זה דומה למקרה שהרב דיבר בשיעור הקודם. אם אני צריך לצאת לאיזה פגישה, ומישהו בא וחוסם אותי, אם אני אלך עכשיו למשטרה עד שאני אביא אותם, והפגישה שלי תלך, ואני אפסיד הכל. באמת, הסוגיה הזאת היא רק בהתחלה. יש עוד הרבה תהפוכות עד שנגיע לדין להבין. אבל מה שבטוח זה, בינתיים אל תנסו את זה בבית. גברת מימון. המטעים של מימון. אוקיי.
פוס. איפה המתן הארוך הזה כבר? פוס. בוא נעוף מכאן. בוא נעוף מכאן. מה קורה? מה הלו"ז עם הרגל שלך? אתה מוכן להסביר לי מה קורה? הסתבכנו, סמוך עליי, תארוז, ובוא נעוף מכאן עכשיו. עושה. התוכנית שלך עבדה אבל. לא מעניין אותי הקורקינט המאפן שלך, אתה מבין? אוקיי. איפה אתם? פיתגורס היינו כאן, אל תשאל שאלות. לא, לא הייתם כאן. שמוליק, מימון ואני קיבלנו עכשיו שריפה במטעים. חנה באה לכאן לחפש אתכם ואמרה שנעלמתם. אתה הצדה רצינית, אתה אומר? נשבע לך, זה לא אני. נשבע לך. בשביל מה באתם לפה, אה? סתם לכיף. אתם יודעים כמה נזק זה כל שריפה כזאת בשבילם? חשבתי שאולי נהיה פה כמה ימים ונהיה חברים. אבל עכשיו אני מבין שאני בחיים לא אוכל להתחבר אליכם. כי אתם פשוט חסרי אחריות, זה מה שאתם. אל תדבר אלינו ככה. אני אדבר אליכם איך שאני רוצה, בסדר? טוב, אני הולך לעזור להם לכבות את הגיצים. אתם באים או מה? הבנתי. תגיד לי, אתה נורמלי? זה לא אני מסביר לך, זה לא אני. לא אתה! אתה הולך ל-200 גפורים, ובמקרה יש שריפה ענקית פתאום, אה? זה מה שאתה רוצה להגיד לי? אני הדלקתי את האש הקטנה, כמו שסיכמנו, וכשאני מתרחק אני קולט את האש הגדולה. זה מה שהיה. זה ממש לא הגיוני, פשוט שהאש הקטנה שהדלקת, היא נתפסה באיזה ענף, והיא פשוט שרפה עץ שלם והיא גדלה, נכון? היית צריך לראות את הפנים של מימון, שיצא מהבית שלו. אני לא מאמין שאשכרה שכנעת אותי לפרוץ לבן אדם מבוגר הביתה. כל מה שעשיתי היה כדי לעזור לך. מהרגע שהגענו לפה, אתה זה שמסתבך, אתה לא רואה את זה? כמו איזה טמבל, שברת את המרה של המימון הזה, ומאז הכל רק הולך ומסתבך. אני לא ביקשתי את העזרה שלך. מצוין, כי אני באמת מצטער שעזרתי לך. אני הולך לעזור להם בשטח. העניין הוא שהפורעים שמנסים לשרוף לנו את המטעים, לא רוצים אף אחד מאיתנו פה. חקלאות בארץ זה קשה. חקלאות שצריכה להתמודד עם טרור, זה כבר בלתי אפשרי. אבל איך אתם יודעים כאילו שהצתה, זאת אומרת כאילו שזה הפורעים? מי יכול לשרוף מטעים, עצים? מי? רק מי ששונא את הארץ הזאת. תודה רבה לך, באמת תודה רבה. אין על מה, זה גם הם. איתך עוד יש לי עניין, אבל בינתיים תודה גם לך. אסף? מה קורה? אסף חתך. איתמר. אתם גרמתם לשרפה?
זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי היו כרשומות על החול, והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם באין שערה שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. זה מרגיש אין כבר דרך חזרה, צלקות גדולות שלא יגלידו. יש מילים שאינן נמחקות, כאלף ואחד עדים יעידו שנפלתי פעם אחר פעם, שאכזבתי אותך ביותר. אבל גם אם תפנה לי את העורף, לעצמי אני לא מוותר. לא אשים עוד את כל העולם, אם אפול תוך דקות אני קם. מאמין שוב בעצמי, מקווה בכל ליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם באין שערה שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. כי אני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להעיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר מתחיל מחדש, רק בן אדם. צלם כמו שסדרה מתווכת את העומק הפילוסופי, הרגשי של התורה, צלם בעצם מתווך את הרגש של הסיפור אל הצופה. כמובן שזה ביחד עם השחקנים, זה ביחד עם הטקסט, אבל יש משהו בצילום שהוא מיידי פועל על הרגש, ואתה יכול לצלם רגע מסוים באופן נורא ממית, ולצלם רגע מסוים באופן נורא מחיה או מחיה. כמו שאתה יכול להעביר שיעור תורה באופן ממית, להעביר שיעור תורה באופן מאוד מחיה ומסקרן ומלהיב, וזה הכל. מי שלא יהיה, מנהג אוטובוס ועד, זה לא משנה מה. כל העולם כולו גשר צר מאוד. גשר זה גם אותיות רגש. אבל לתרגם את הרגש מהתסריט שהוא שחור על גבי לבן אל המסך. ובעצם, עכשיו, כדי לתרגם טוב, אתה צריך גם לדעת מה אתה מתרגם. אם אתה לא יודע מה אתה מתרגם, אתה לא יכול באמת לתרגם. אני אומר שבתור אחד שלא מספיק למד גמרא, שלומד גמרא, זה תמיד מדהים אותי הקשר של התורה לכל אירוע אפשרי בחיים, וזה מקסים.